מעולם לא חשבתי שאפסל פסל של בודה. בעבר לא האמנתי בבודה משום שגדלתי בסין הקומוניסטית. כל חיי המפלגה הקומוניסטית כפתה עליי שטיפת מוח, ובמיוחד התעמולה לאתאיזם הפכו אותי לאתאיסט מוחלט. מאוחר יותר, כאשר התחלתי לתרגל פלונג גונג, קיבלתי הבנה טובה יותר לגבי העולם. מתוך החוויה האישית שלי בטיפוח, למדתי שאלוהויות אכן קיימות. בגיל צעיר הייתי חובב אומנות מושבע. הקדשתי את כל חיי לאומנות ולחינוך אומנותי. חיפשתי אחר סגנונות האומנות הטובים ביותר, אחרי הנושאים הטובים ביותר. פעלתי בעקבות הרגשות שלי ובעקבות מושגים אנושיים שונים בדברים רבים בהם עסקתי. כיום אני מרגיש אחרת. אני מביע באופן ברור ומודע את הדברים הנפלאים שאותם חוויתי במהלך הטיפוח. ציור זה מבוסס על סיפור אמיתי. קראתי דיווחים רבים על המקרה בעיתונים ובמגזינים. בכל פעם שקראתי על כך, לא יכולתי לעצור את דמעותיי. הסיפור נגע במעמקי ליבי. אני חושבת שכדי שציור שלי יצליח באמת לגעת בליבם של האנשים, עליי לחוש דחף עז לצייר אותו, ולצייר אותו מכל הלב. כל אחד מהאומנים כאן מנסה להשתפר לטובה, וכולם מתאמצים לשפר את רמת המוסר שלהם. מדובר ברדיפה אכזרית, אכזרית מאוד ולא אנושית. אני הייתי אחד הקורבנות. נשפטתי ל3 שנים במחנה עבודה. הם היכו אותי בעלות חשמליות והשתמשו נגדי בסוגים שונים של עינויים. מסיבה זו רציתי לחשוף את הרדיפה של המפלגה הקומוניסטית הסינית נגד הפלונג גונג באמצעות העבודות שלי. זהו סיפור אמיתי. אני רוצה לתעד אותו כחלק מההיסטוריה. אני רוצה להעניק לאנשים דבר מה טהור ונקי. וכדי לעשות זאת, עלינו להתבונן פנימה כל העת. אם ליבי לא מסוגל להגיע לרמה כזו של שלווה, לא אוכל לצייר ברמה נאותה. ועם זאת, לב נקי ניתן להשיג רק כאשר נפטרים מהחזקות באמצעות טיפוח.
אנשים טובי לב יזכו לסיוע של האלים ולתמיכתם. יצירות האומנות שלנו נובעות מלב טהור. רבות מהן משקפות את ההתנסויות האישיות. לאומנות השפעה גדולה על צורת החשיבה של בני אדם. היא גם קשורה ישירות למוסריות האדם. קיימת ביניהם השפעה הדדית. אנחנו מנסים לספר לאנשים את האמת על המתרחש. זו היסטוריה בת זמננו בהתרחשותה. זה אף יותר מהיסטוריה בת זמננו, ומעבר להיסטוריה העכשווית. זוהי תופעה של תקופתנו שטרם הצלחנו להבין. אנחנו מנסים לתעד אותה ולרשום אותה, לתעד את החזון שלנו, לתעד את הציפיות שלנו מהאנושות, את תקוותנו עבור האנושות. זו משימה כבירה באמת.